בוקר טוב וברוכים הבאים להרצאה השלישית בסדרת ההרצאות כופרים וכפירה בספרות חז"ל. איזה כיף לראות אתכם שוב הבוקר ואלה שהצטרפו אלינו לראשונה היום אז ברוכים הבאים. שמי מיכל ואני מלמדת תלמוד במחלקה למחשבת ישראל באוניברסיטת בן גוריון שבנגב. וכמה הערות טכניות לפני שנתחיל כי היום אנחנו ממש מתחילים בעבודה ומתחילים לקרוא סיפורי מינים יחד. אני מאוד שמחה, ממש, זה משמח אותי בצורה רבה מאוד לשמוע מכם גם בצ'אט וגם במייל אחרי וגם תוך כדי בהערות בטופס שאתם תקבלו. זה ממש גורם לי להרגיש שאנחנו לומדים יחד את הטקסטים ולא רק שאני מרצה למסך ומצלמה. אז בבקשה, בבקשה, אם יש לכם מחשבות או, או שאלות או, או, או הערות. הרגישו באמת חופשי לפנות דרך הצ'אט או דרך הטופס שייתנו לכם לינק בצ'אט לכתוב בו. בסוף ההרצאה יהיו לי כמה דקות ואני אוכל להתייחס, אבל גם לדברים שאני לא מספיקה להגיע אליהם אני קוראת ואני מגיבה, וזה באמת גורם לכל החוויה הזאת להיות הרבה יותר נעימה ודו צדדית. זאת הערה מספר אחת. אני לא יכולה לקרוא את ההרות בזמן ההרצאה, אז אני אוכל להתייחס רק אחרי. והערה אחרונה. ההרצאות אומנם הן חלק מסדרה, אבל כל הרצאה עומדת בפני עצמה ואפשר באמת להצטרף ולשמוע גם אותן בצורה יחידנית. אז אם פספסתם איזה הרצאה או שתיים, לא נורא, אפשר באמת לשמוע כל אחת בפני עצמה. אבל אם פספסתם ואתם רוצים להשלים, הצוות המופלא של בית אביחי, שצריך גם להם לומר תודה רבה, מעלים ליוטיוב את ההרצאות באמת. תוך שעה ההרצאות נמצאות שם, ושתי ההרצאות הראשונות בסדרה כבר נמצאות ביוטיוב, אז אם פספסתם ואתם רוצים לשמוע, אתם בהחלט מוזמנים לעלות לאתר ולראות. טוב, מתחילים. אז אנחנו כאן בעצם לעסוק בסיפורי מינים, והטענה המרכזית, כפי שניסיתי לעצב אותה, ושני השיעורים הראשונים היא שהסיפורים האלה מייצגים ז'אנר של למעשה התמודדות של המחברים הרבניים עם ספרות, עם טענות נוצריות. בנות הזמן. בנות הזמן זה אומר מאה רביעית, חמישית, אה, אה, בזמן אה, אה, כתיבת או עריכת התלמוד הבבלי באימפריה הפרסית. ואנחנו דיברנו הרבה על השימוש במילה מין, הכינוי הזה, והעלבון שוטה שנראה אותו, נפגוש אותו לראשונה היום בסיפור. מה זה אומר לקרוא לקבוצה מסוימת בכינוי? מה זה אומר על הז'אניר כולו, על ההתייחסות הזו לקבוצה שהיא מכונה בשם מסוים מינים או כפירה? ומה זה אומר לעניין המערכות היחסים בין יהודים ונוצרים? במאות הראשונות לספירה, כפי שהן משתקפות, המערכות, המערכות היחסים האלה, כפי שהן משתקפות אע, בתלמוד הבבלי ובספרות חז"ל באופן כללי. אתמול דיברנו קצת על התוספתא, והיום אנחנו צוללים לתלמוד הבבלי לראשונה, והסיפור הראשון שלנו, שהוא סיפור אהוב עליי במיוחד, הוא סיפור מבבלי חולין, אע, כאמור הסיפורים יהיו מתורגמים לעברית. זה סיפור שיש המון מה להגיד עליו, אנחנו ננסה לעשות את זה בחצי שעה ככה, לטעום טעימות. אבל זה באמת סיפור עמוס וגדוש, ונתחיל. אז הסיפור מספר לנו כך. אמר לו אותו המין לרבי. אז אנחנו יודעים ששתי הדמויות המרכזיות כאן בסיפור הוא מין. שוב, כופר כזה או אחר אנחנו לא כל כך יודעים, אני אנסה לטעון שבאמת צריך להבין אותו על רקע הספרות הנוצרית בת הזמן. והדמות הרבנית שאיתה הוא משוחח זה רבי. רבי, ככה בשם רבי, זה רבי יהודה הנשיא, אה, אה, מי שאנחנו... אה, נותנים לו את הקרדיט של עריכת המשנה, סוף המאה השנייה לספירה בארץ ישראל. אז הסיפור נמצא בתלמוד הבבלי, אבל מספר לנו סיפור על דמות רבנית ועל מפגש שלו עם מין, או דיאלוג שלו עם מין, בארץ ישראל. כאמור, אנחנו נראה האם זה באמת משקף את המאה השנייה, המציאות של המאה השנייה בארץ ישראל, או משהו אחר בהמשך. אז הוא אומר לו ככה, מין לרבי, והוא טוען את הטענה הבאה, הכופיר. מי שיצר הרים לא ברא רוח, ומי שברא רוח לא יצר הרים. זאת אומרת, הוא לומד על שני הליכי בריאה שונים, או שני בוראים שונים, או שני הליכה, על, תהליכי בריאה שונים. למה? בגלל ציטוט מפסוק מעמוס, שנאמר, כי הנה יוצר הרים ובורא רוח. יש פסוק בעמוס, שאומר, שאלוהים יצר הרים וברא רוח, יש פה שימוש בשני פעלי יצירה, יוצר ובורא, תקבולת מקראית שאנחנו רואים אותה הרבה מאוד פעמים, המין הכופר הזה בא לרבי ואומר לו הנה הוכחה, יש כאן שני תהליכי בריאה שונים, אחד של ההרים ואחד של הרוח, וההוכחה היא בשני פעלי הבריאה, נכון? כי יש לנו יוצר ובורא. מה אתם חושבים על השאלה הזאת? איזה מין סוג שאלה זו, נכון? אז אני קצת מתחילה להדגים לכם את הדברים שהתכוננו אליהם. השאלה נראית מעט תמוהה, נכון? ואכן, זאת התגובה של רבי. איזה מין שאלה זו אומר לו רבי? הוא אומר לו, שוטה שבעולם, והנה העלבון שחיכינו לו ודיברנו עליו. לא רק שקוראים לו מין, גם הוא מכנה אותו שוטה. אני מבקשת שתזכרו. מה למדנו על המילה שוטה, או מה ניסיתי לומר, בשיעורים הקודמים ניסיתי לומר שהמילה שוטה כאן, לא הכוונה למישהו מוגבל אינטלקטואלית, אלא למשמעויות רחבה יותר של טועה ומטעה תיאולוגית, נכון? אז הוא אומר לו, שוטה שבעולם, קרא עד סוף הפסוק. תמשיך לקרוא. הפסוק בעמוס לא נגמר שם, כי הנה יוצא רואים ובורי רוח, אלא הפסוק נגמר במילים, אדוני צבאות שמו. מה השאלה בכלל? מה זה לעצור? פסוק באמצע, וממנו להסיק מסקנות. אז הוא אומר לו שותה. עכשיו, בסיפורים הבאים שאנחנו נראה מחר או מחרתיים, אנחנו נראה שבדרך כלל סיפורי מינים הם מאוד קצרים והם נעצרים כאן, בנוקארט, בתשובה הזו של, של הרבנים, וזה תמיד מאוד ככה אה, אה, קצר, אניגמטי ולא כך ברור. הכיף בסיפור הזה זה שהסיפור לא נגמר כאן. הסיפור ממשיך. והסיפור ממשיך כי המין לא אוהב שקוראים לו שותה. אנחנו גם יודעים שעלבון זה עלבון צורב ועלבון מאוד חמור, והוא מאוד כועס, והוא אומר לרבי, שותה קראת לי? מה זה? ואז הוא אומר לו, תן לי שלושה ימים ואני מחזיר לך תשובה. אז אתם מכירים את זה ששוכבים בלילה במיטה, אחרי יום שעברתם, ואז נזכרים באיזו סיטואציה, אומרים, אה, ah, אם הייתי יודעת לענות את, הש... את התשובה לשאלה הזאת, או הייתי, הייתי... חבל שלא עניתי את התשובה. אז אין לו תשובה, והוא אומר, אני יודע שתהיה לי תשובה ותן לי שלושה ימים. עד כאן הסיפור מעניין, אבל פה מתחיל הסיפור לקחת תפנית מרתקת, כי רבי מסכים, רבי יהודה הנשיא מסכים, נותן לו זמן והם קובעים להיפגש אחרי שלושה ימים. אם, אם הכוונה היא רק לפסוק, שצריך לקרוא אותו עד הסוף, מה יש לך? ללכת, לחזור שלושה ימים? ואז אנחנו מגלים שמה רביר, מה רבי יהודה הנשיא עושה במשך שלושת הימים האלה? הוא יושב שלושה ימים בתענית, הוא צם. רבי יהודה הנשיא צם בשלושה ימים האלה. פתאום אנחנו קולטים. שהסיטואציה שמתחילה באיזה שיחה כלילה של איזה שוטה הוא, שהוא לא יודע לקרוא עד הסוף את הפסוק, פתאום אנחנו רואים שזה גורם לרבי לצום שלושה ימים. עכשיו, אם, אם, תצטרכו להאמין לי על זה, זה לא קורה בספרות חז"ל. אין לנו צומות ארוכים כאלה, ובטח לא כחלק משיח אינטלקטואלי. מה קורה כאן? רבי ממש משדר מצוקה, או חרדה, ממה תהיה התשובה של המין כשהוא יחזור. איך הגענו מפסוק שצריך לקרוא אותו עד הסוף, ושותה, לפתאום לחרדה כזאת של שלושה ימים. ואז הסיפור נהיה מעניין. כי הסיפור מספר לנו שכשהוא בא לשבור את צומו, כן, רבי ככה, עברו השלושה ימים, המין לא חזר. אז עכשיו צריך לדמיין אותו, את רבי יושב ככה עם שולחן רבי, אנחנו יודעים מסיפורים אחרים, היה כנראה אדם מאוד עמיד, אה, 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 ככה, עם הרבה משרתים, ושולחן עמוס כל טוב, והוא צם שלושה ימים, אז הוא בא לאכול את סעודת הניצחון שהוא לא חזר, הוא בא להכניס את המזלג מלא אוכל, ואז אמרו לו, צריך לדמיין מין אה, משרת כזה שעומד בדלת ועושה <coughs> לו, ואומר <coughs> לו, המין עומד בשער, ממש בדקה ה-90 הגיע המין חזרה וחזר. אז רבי מתוך תסכול, הוא בא לאכול, יש רשעי הממצא, הוא אומר, אה, ah, וייתני בברותי ראש ולצמאי אשכוני חומץ. הוא, כשרבנים הם מתוסכלים, הם אומרים פסוקים, והוא אומר, אוח, באתי לאכול ומאכילים אותי רעל, מאכלים, משקים אותי חומץ, אני בא לאכול, והנה, ברגע האחרון. אבל אז מתגלה הטוויסט בסיפור. מה הטוויסט? נכנס המין בדלת ואומר לו, רבי, אני כאן בסיפור, מבשר טובות אני לך. מגיע המין, נכנס בדלת ואומר לו, טה-טה-טה-טה, מבשר טובות, מה אנחנו מגלים? המין שנכנס איננו המין הראשון, מין אחר. שני, הבדיחה עובדת רק כי גם הוא מין, כן? כי אמרו מין עומד בשער. אז מגיע מין שני והוא אומר לו ככה, אויבך לא מצא תשובה, ועלה לגג ונפל ומת. המין הראשון, זה שאמר שהוא יחזור עוד שלושה ימים, מת. מבשר טובות, בשורות טובות, איזה כיף, הראשון מת. שוב, אנחנו, אני מזכירה לכם כל הזמן שלפני שש דקות, כשהתחלנו את הסיפור, אז התחלנו בסיפ... בשאלה אווילית, טיפשית, שטותית, נכון? של, אה, אה, יש, של אה, אה, לקרוא את הפסוק עד הסוף, אמורה לסדר את זה. ואנחנו גומרים בזה שיש פה מוות של אחד הצדדים בוויכוח וסעודת ניצחון ושמחה ובשורות טובות על זה שהוא מת. אבל אז הסיפור נהיה מעניין כי רבי אומר למין השני, רצונך שתסעוד אצלי? רבי מזמין את המין השני לחגוג איתו אה, בסעודת שבירת הצום שלו. עכשיו, זה מאוד מאוד מוזר, אין לנו בשום מקום אחר אוכל עם מינים, אנחנו הרי קראנו אתמול בתוספתא שאסור לקנות מהם, ואסור ליהנות מהם, ואסור לצאת משא ומתה איתם, זוכרים? ופתאום רבי מזמין את המין הזה לסעודה איתו, דבר מאוד מאוד נדיר וכמעט ולא קורה, אז הוא מזמין אותו, ולא רק שהוא מזמין אותו, המין מסכים לאכול איתו ואמר לו, הן. ואז הסיפור ממשיך ואומר, לאחר שאכלו ושתו, הם אוכלים ושותים יחד, רבי שואל אותו, תגיד, אתה רוצה לעשות, מי מאיתנו יעשה את הכוס של הברכה? וכוס של יין שמברכים עליה, כמו בשבע ברכות של חתונה למשל, שעושים עליה את ברכת המזון, מי יעשה את הכוס של ברכה? זאת אומר לו, אתה תעשה או אני אעשה? ואם אתה נותן לי לעשות, אני נותן לך 40 זהובים בתמורה. מה קורה כאן? מה זה הדבר הזה? זה שוחד תמורת מצווה ועם מין בכלל, עם, עם כופר. ומה מעניין על הכופר הזה? הכופר הזה לא מוותר, הוא מוותר על הכסף שזה סכום רב מאוד, הוא מוותר על הכסף, הוא אומר לו, לא, אני לא מוותר על הכוס של ברכה, אני רוצה כוס של ברכה. והמין אכן עושה את הכוס של ברכה, ואז יוצאת בת קול, כי הסיפור לא היה מספיק מגניב עד עכשיו, יוצאת בת קול ואומרת, תראו, מהסיפור הזה אנחנו יודעים את הערך של המצווה של כוס של ברכה, כי הוא סרב ל-40 זהובים, שזה הרבה מאוד כסף, תראו כמה המצווה הזו שווה. טוב. זה היה סיפור שלנו היום, זה מה שאנחנו הולכים לעשות בדקות הקרובות. סיפור עמוס וגדוש כל טוב, אבל אני אגיד לכם מה כיף לי. סיפרתי אחרי ככה באחד השיעורים הקודמים, תיארתי את העבודה שלי כעבודה של בלשית. אז, אני... אז זה בדיוק דוגמה טובה לזה, נכון? יש כאן סיפור שהוא סיפור אה, אה, מעניין, הוא סיפור מרתק, הוא סיפור קצת מצחיק גם, נכון? קצת כמו משרתם של שני אדונים שמתחלפים, חושבים שזה מין אחד, מין שני, אה, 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 בדיחות. אבל הסיפור הזה הוא סיפור שבעצם הוא מרתק אותי משאלה של היסטוריונית, כי אני מנסה לשאול את השאלה, למה שמישהו ייצור סיפור כזה? מה הסיפור הזה בעצם מנסה לעשות? זה סיפור, מה, מה ערכו? מהו מה שאלה אווילית שפתאום מתגלה כלא אווילית ושמחה על, על מוות של מישהו? מה הסיפור הזה בעצם מנסה אה, לשדר? ואני בעצם אנסה להראות לכם בדקות הקרובות, שהסיפור הזה הוא למעשה יצירה רבנית שמנסה להתמודד עם טענות נוצריות בנות הזמן. וברגע שאנחנו מגיעים לסיפור עם הידע הזה, אז הסיפור מתגלה לנו באור אחר לגמרי, ויש בכוחו, וזה החלק הנחמד, ללספר לנו וללמד אותנו על ההיסטוריה של מערכות היחסים בין היהודים ונוצרים במאות הראשונות לספירה. טוב, מוכנים? אז אה, אה, אני בעצם אנסה לטעון שבסיפורים מן הסוג הזה צריך שכשל לפסוק, כן? לחפש את הפסוק. הפסוק המרכזי, שהוא עומד בבסיס הסיפור, הוא המפתח לפ... לפתרון הסיפור. והפסוק המרכזי שעומד לנו היום פה ב... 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 בסיפור הזה, הוא בעצם הפסוק מעמוס, זוכרים נכון? כי המין מגיע... והוא שואל שאלה, כי הנה יוצר הרים ובורא רוח, נכון? אז בואו נקרא את הפסוק במלואו. הפסוק נמצא בעמוס, אה, בפרק השלישי של עמוס, ובואו נקרא את הפסוק במלואו. והפסוק אומר כך, כי הנה יוצר הרים ובורא רוח, הוא מגיד לאדם מה שיחו. עושה שחר עייפה, הוא דורך על במותי הארץ, אדוני אלוהי צבאות שמו. הפסוק הזה בעמוס בעצם אה, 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 מתאר אה, את גדולת האל. וזה הפסוק שעליו המין שואל את השאלה, הכופר. עכשיו, אם אני מנסה לטעון שהשיח בין המין לרב, לדמות הרבנית, בעצם עוסק בדיונים של נוצרים בני הזמן, אז צריך לשאול איך נוצרים קוראים את התנ״ך במאות הראשונות לספירה. אז הם לא קוראים אותם לרוב בעברית כמונו, בנוסח המסורה, כמו שעכשיו קראתי לכם את עמוז. הנוצרים קוראים אותם דרך תרגום ליוונית, שזאת השפה שהם קראו, שנקרא תרגום השבעים. תרגום ה-70, אני ככה, יש לי ככה פינה חמה בלב אליו, סבתא שלי הייתה חוקרת של תרגום ה-70, אז, ולמדתי איתה יוונית, אז זה ככה מקום טוב להזכיר גם אותה, סוזן דניאל נטף, ואת התרגום הזה, תרגום ה-70 ליוונית, ש... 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 שתרגמו במאות הראשונות הספירה, לא עשה אדם אחד, עשו מספר אנשים שונים לכל, לכל מיני ספרים שונים, והוא נעשה הרבה לפני התקופה הנוצרית, הוא היה... למשל התרגום לעמוס, חוקרים חושבים שהוא נעשה במאה השנייה, לפני הספירה. אז הוא נעשה ליוונית, אבל כאשר הנוצרים קוראים אותו במאות המאוחרות יותר, הם קוראים את התנ״ך דרך התרגום ליוונית. ואתם יודעים מה קורה עם התרגום ליוונית? הרבה פעמים יש לו מסורות אחרות למתרגם, ואז אפשר באמת לראות את זה דרך התרגום. אבל לפעמים גם המתרגם לא כל כך מבין את הפסוק, והוא עושה דברים קצת אחרים בפסוק. עכשיו, זה קורה לפעמים כאשר המילים בפסוק הן מילים חדשות. פחות מוכרות, פחות שמשתמשים בהן. וזה מה שקורה פה בפסוק בעמוס. עכשיו, מה קורה בפסוק בעמוס? תראו, המילה, הוא מגיד לאדם מה שיחו, זה אומר שאלוהים יכול לקרוא את מחשבותיו של אדם. הוא יכול ככה לדעת מה אדם חושב. אבל הצורה הזאת, מה שיחו, כן? הוא בצורה הדקדוקית הזאת מופיעה רק בעמוס. זה מה שנקרא צורה יחידאית במקרא, והיא מופיעה רק כאן. מה עושה המתרגם היווני כשהוא נתקל בצורה יחידאית שהוא לא מכיר? אז תראו מה הוא אומר, מי שיודע קצת לקרוא יוונית, אז תראו, ת, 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 אני ככה מצביעה לכם עם העכבר שלי, את המילה הזאת הוא מתרגם לטון, tone חיסטון או טו. חיסטון אולי מכיר, מכיר השם נשמע לכם קצת מוכר מאנגלית, חיסטון זה כמו קרייסט. מה עשה המתרגם בעצם של אבן? במקום לתרגם הוא מגיד לאדם מה שיחו, תרגם המתרגם היווני מגיד לאדם... משיחו, את המשיח שלו. זאת אומרת, המתרגם היווני יוצר פסוק שבו אלוהים יוצר לאדם, מספר לאדם מיהו המשיח שלו. אתם מבינים כמובן, זה קורה בתקופה של תקופת בית שני, שזו תקופה מאוד משיחית, שמחפשים הרבה משיחים, ישו חלק מה, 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 מהתופעה הזאת, אבל זה באמת תקופה מאוד משיחית, אבל הפסוק הזה בעצם הופך להיות ובמיוחד התרגום הזה של טון חריסטון, כן, המשיח, מגיד לאדם מה שיחו, הופך את הפסוק הזה לפסוק נורא נורא חשוב בפרשנות נוצרית, כן, ה-crocks for theological discussions of, הופך להיות באמת פסוק מרכזי בפרשנות נוצרית בת הזמן, שבעצם משתמשת בפסוק כדי לדבר על האלוהות. בשלושה דברים. הפסוק, הדיונים הנוצרים הראשונים זה סביב הליך הבריאה, נכון? כי, כי כתוב שם שהוא יוצר ערים, בורא רוח, אז אקס נהיל או לא אקס נהיל או האם העולם נוצר מכלום או נוצר מהרבה, אז הפסוק בעמוס מסרב. דבר שני, כמובן, הכרזת המשיח, כי הוא מכריז לאדם את משיחו, אוקיי. אבל, וזה מה שחשוב לנו היום, זה גם עוסק בשאלה של יצירת רוח הקודש, ובשביל זה אני אחזור אחורה שנייה על הפסוק. תראו מה כתוב שאלוהים יוצר, הוא יוצר הרים, אבל הוא גם בורא רוח, או ביוונית פנומה. עכשיו הרוח יכולה להיות שני דברים, היא יכולה להיות כמו בעברית מודרנית, היא יכולה להיות גם רוח ווינד, כן? התזוזה של אוויר ממקום למקום ושאת זה אלוהים ברא, אבל היא גם יכולה להיות רוח, רוח הקודש, נכון? אז לא לשכוח שבשילוש הקדוש של הנצרות יש לנו האב, הבן ורוח הקודש. עכשיו, בשל... מאוד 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 בכללי, בשלוש מאות השנה הראשונה של הנצרות, הם עוסקים ב... ב... ביחס שבין הראשון והשני, האב והבן. רבים על זה המון המון המון, מגיעים לכל מיני מסקנות, הורגים אחד את השני, מתווכחים מלא. אחרי שלוש מאות שנה, הוויכוח הזה נרגע, אבל אז הם נזכרים במאה הרביעית, שיש להם עוד אלמנט פה בשלישייה. יש להם את האלמנט של רוח הקודש. והם מתחילים לדון האם רוח הקודש... היא באותו מעמד של השניים האחרים, בחלק בשלישייה, או לא. והפסוק בעמוס הופך להיות נורא נורא חשוב, כי הפסוק בעמוס לכאורה יכול לרמד על בריאת רוח הקודש. אם היא נבראת, אז היא לא בורד. ומתחילים לדון בשאלה הזאת. אז אנחנו יודעים שבמאה הרביעית והחמישית, הסיפור הזה של לא ברר רוח, כן, או ברר רוח, הוא פסוק, הוא, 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 הוא דיון תיאולוגי שמאוד מאוד מטריד את הנוצרים במאה הרביעית והחמישית. ובעצם מה שאני רוצה להציע, זה שהסיפור בבבלי חולין, הוא בעצם שיקוף של הטענות הנוצריות בנות הזמן, של קבוצות מסוימות שמנסות לדבר על בריאת רוח הקודש. ובואו נקרא אותו שוב. ואז שאלת המין, היא שאלה של אחת הקבוצות האלו, במאה הרביעית והחמישית. ואז המין אומר, מי שיצר הרים לא ברא רוח. בריאת הרוח, הפנומה, רוח הקודש, היא משהו אחר. ומי שברא רוח לא יצר הרים. יש לנו משהו מיוחד בפסוק הזה שעוסק בבריאת רוח הקודש. והפסוק הזה קשור לאלמנט השלישי בשילוש. מבינים פתאום, וזו טענה שאנחנו מכירים מכתבים של נוצרים, אנחנו מכירים את זה מבין הדמן, זה ממש טענה שהיא מוכרת לנו מספרות נוצרית. ואז פתאום כל הסיפור המצחיק הזה והקצת אווילי מקבל פתאום מימד אחר. זאת לא שאלה טיפשית של יוצר ובורא, ולא שאלה שאפשר לפתור אותה רק גם אם קוראים עד סוף הפסוק, זה לא פותר את שאלת יצירת רוח הקודש, שפתאום אנחנו מבינים למה רבי נותן שלושה ימים, למה הוא מתאבד כשהוא לא מוצא תשובה, למה רבי צם, למה, למה כל התחושת החרדה הזאת, למה השמחה, וגם זה מסביר לנו את המין השני. כי יש לנו מינים אחרים, יש לנו כופרים אחרים, יש לנו נוצרים אחרים שמסכימים עם רבי, ושחושבים שהפסוק בעמוס לא עוסק ביצירת רוח הקודש, אלא ביצירת רוח ווינד, אוויר. ולכן הסיפור הזה, אם אני צודקת, בעצם משקף ידע, והנה התקדמנו עוד צעד אחד, של מחבר המסורת התלמודית, של ויכוח נוצרי בין המאה הרביעית והחמישית. האם הפסוק בעמוס, משקף לנו מידע על יצירת רוח הקודש, כן או לא. שתי קבוצות נוצריות שאנחנו יודעות נותנות הזמן, וקבוצה אחת מסכימה עם רבי שזה לא, וקבוצה אחת של המין הראשון, כן. טוב, זאת ההצעה שלי. וככה אני חושבת שצריך לפתור את זה. כדי לבסס את ההצעה שלי, אני רוצה לה, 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 להדגים עוד דברים על הפסוק הזה. ואמרתי לכם שיש לי מזל עם הפסוק הזה, הוא, עם הסיפור הזה, כי הסיפור הזה למעשה אה, אה, ממשיך לי אה, אה, עוד מסורות. נוצריות בתוך הסיפור שלדעתי מחזקות את הטענה שלי. אז בואו נתחיל. אז קודם כל העובדה שהמין הזה אומר שהוא יחזור אחרי שלושה ימים. אתם יודעים, אני מאוד לא אוהבת מספרים טיפולוגיים. כמעט כל מספר יכול להיות טיפולוגי. כי שניים זה משה ואהרון, ושני לוחות הברית, ושלוש זה שלושת האבות, וארבע זה ארבע אמהות, וחמש זה חמש זה מאוד טיפולוגי, ושש זה טיפולוגי, ועשר זה טיפולוגי, אני לא אוהבת מספרים טיפולוגיים. אבל לחזור אחרי שלושה ימים נוצרי, אי אפשר להתעלם מהעובדה שה, שדווקא שלושה ימים זה, זה פה אה, אה, ככה רמז מאוד מאוד רציני. הרי מה אומר המין הראשון? תן לי שלושה ימים ואני חוזר. כן? אני מיד חוזר עוד שלושה ימים. והוא לא חוזר. אנחנו חושבים שהוא חוזר, אבל הוא לא חוזר, נכון? זה ממש ל, לרשת אותו כנוצרי, בדיוק כמו שישו אמר, למשל, במתי, שהוא יחזור אחרי שלושה ימים והוא לא חזר. אבל יתרה מזאת, בואו נפנה גם לפילולוגיה. זוכרים שהמין השני נכנס בדלת והוא פורץ לדלת והוא אומר, מבשר טובות אני לך, כן? בשורות טובות, איזה יופי. עכשיו, פה פילולוגיה מאוד עוזרת לי, כי אתם יודעים, מבשר טובות זה צורה פעלית שלא נמצאת בשום מקום אחר בספרות חז"ל. פשוט לא, לא מבשרים טובות, יש לנו בשורות טובות, המונח בצורה של שם עצם נמצא במסכת ברכות מאוד מאוד בקצרה, אבל כצורה פעלית מבשר טובות זה המקום היחיד בכל ספרות חז"ל. אבל אי אפשר להתעלם מזה שבספרות הנוצרית בשורות טובות זה מונח מאוד מאוד ספציפי, שנקרא ביוונית אבנגליון, ומה היא אותה בשורה? וממש החל מהמאה הראשונה לספירה, כולם יודעים שהבשורה, האבנגליון, הבשורה הטובה, היא חזרתו של ישו אחרי שלושה ימים, ואחר כך חזרתו הסופית. אז בואו נחזור רגע לסיפור. המין נכנס בדלת, ואחרי שלושה ימים, המין הראשון אומר, אני אחזור אחרי שלושה ימים. מחכה רבי שלושה ימים, ואז נכנס המין השני בדלת הוא מכריז. מבשר טובות, לי יש אבנגליון, יש לי בשורה. אבל מה הבשורה שלי? שאחרי שלושה ימים, זה שאמר שהוא יבוא, לא בא, אלא מת. מישהו כאן, בא, מחבר המסורת התלמודית, מסתלבט, עושה סאטירה על הבשורה הטובה. מה הבשורה הטובה שלנו? שהוא לא בא אחרי שלושה ימים, שהוא מת אחרי שלושה ימים. לוקחים את הביטוי בשורות טובות, שזה החזרה של ישו אחרי שלושה ימים, והופכים אותו על הראש ואומרים, אצלנו הבשורה הטובה זה שהוא אמר שהוא יחזור ושהוא לא חזר. מישהו כאן eh, מסתלבט ובעצם עושה סאטירה על, על הביטוי אבנגליון של הנוצרים. אז זה eh, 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 אחד. אבל, זוכרים שאמרתי לכם שפסוקים זה דבר נורא נורא חשוב? אז יש עוד פסוק. זוכרים שרבי בא לאכול את האוכל שלו והוא נורא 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 רעב? ואז הוא בא להכניס את המזלג לפה ואומרים לו בדלת, במין השני, ומתוך תסכול הוא מצטט מפסוק מתהילים, מתהילים סט, וייתנו בברותי ראש ולעצמאי ישקוני חומץ, כן? הוא אומר, נותנים לי רעל, משקים אותי חומץ. עכשיו, הפסוק הזה זה פסוק נורא מעניין, כי הוא לא מופיע בשום מקום אחר בכל ספרות חז"ל. זה לא פסוק שמעניין את חז"ל. בכל הספרות הרבנית אין אותו, אבל דווקא הפסוק הזה הוא אחד הפסוקים הכי חשובים למסורת הנוצרית, פחות או יותר. למה? מכיוון שבדקה האחרונה לפני מותו של ישו על הצלב, למשל ביוחנן, הוא, מבקש, הוא נורא צמא והוא מבקש שייתנו לו מים ונותנים לו חומץ במקום. וישו אומר, התגשם בי הפסוק הזה, אני יכול, הפסוק הזה מתהילים ולכן אני יכול למות. זה פסוק שהופך להיות הפסוק כמעט הכי חשובים כי הוא מתגשם בישו על פי הנצרות והם ממחיזים אותו בפסיון שלהם וכולי. אז אם אני חוזרת לסיפור שלנו, גם זה שימוש פולמוסי ושימוש סאטירי במסורת נוצרית. הם יודעים שהפסוק הזה במסורת הנוצרית הוא פסוק שקוראים אותו על ישו וסבלותיו על הצלב ומפילים אותו ומשתמשים בו על הרב הרעב, אחרי שלושה ימים, רבי אומר, אוי, אני רעב, נותנים אותי, צולבים אותי הנוצרים האלה, אני כמו על הצלב, התגשם בי הפסוק שאני רעב ונותנים לי חומץ. הוא ממש אה, בעצם עושה סאטירה על רגעיו האחרונים של ישו על הצלב. אני, אה, אה, טוב, אין לי זמן לעשות את הדברים האחרים. טוב, חייבים. זוכרים שהוא נכנס, אחרון, זוכרים שהוא נכנס בדלת ואומר אויבך עלה לגג ונפל ומת? גם הביטוי אויבך הוא, אה, אה, מילה, המילה אויב היא מילה מקראית. בספרות חז"ל אומרים למישהו שלא אוהבים, שונא. אני חושבת שהשימוש דווקא במילה אויב, הוא בא לי, לשלוח אותנו לפסוק מקראי. ומה הפסוק המקראי המוכר לנו ביותר היא עם המילה אויב? בנפול אויבך אל תשמח. כמובן. ובמקרה הזה, יש אויבים שאנחנו צריכים לשמוח שהם נופלים, נכון? אז דווקא במקרה הזה, האויב הזה, אנחנו שמחים שהוא נופל. אני, אני עוצרת כאן כי אנחנו, אין לנו זמן להראות לכם עוד כמה רמזים נוצרים בפסוק, כי אני רוצה לחזור לסיפור ולקרוא אותו שוב ולסכם את מה שראינו עד עכשיו. בעצם מה שניסיתי לטעון היום בשיעור, זה שהסיפור הזה, שהוא סיפור של... מינים או מין שנפגש עם דמות רבנית, הסיפור הזה בעצם הוא פרודיה וסאטירה ופולמוס עם ספרות נוצרית בת הזמן. יש לנו אה, טענה שמוסמת בפי המין, שהיא טענה שמוכרת לנו מספרות נוצרית בת הזמן בין המאה הרביעית והחמישית לספירה, וזו טענה שלוקחת את הפסוק מעמוס ואומרת, הפסוק הזה מוכיח את בריאת רוח הקודש ולכן את נחיתותה מול השניים האחרים בשילוש הקדוש. יש לנו אה, אול, גם ראיה לזה ששני המינים הם שני, שתי דעות בתוך הפרשנות הנוצרית, אחת שאומרת שהפסוק בעמוס באמת מדבר על יצירת רוח הקודש והשנייה שאומרת שלא. וחז"ל יודעים, או מי שמייצר את המסורת הרבנית הזו, יודע שאנחנו נוקטים צד עם המין הטוב, עם המין השני, אנחנו ביחד איתו ושמחים שהוא מת. אבל עדיין כל הסיפור משדר חרדה מעצם הטענה. יש לנו בעיה עם הפסוק מעמוס, זה לא פסוק שטותי או טיפשי שאפשר בקלות להיפטר ממנו. שותה כאן, מין כאן, זה כופר. שיש לו טענה תיאולוגית שגויה עם הפסוק מעמוס, ואנחנו בבעיה עם זה, וצריכים להתמודד עם זה. אבל... יתרה מזאת, מי שיוצר את המסורת הזאת, היא גם עושה, ממשיך לעשות סאטירה על כל מיני דברים אחרים מהנצרות. החזרה אחרי שלושה ימים, והבשורות הטובות, והפסוק מתהילים סט, כן, על החומץ. מישהו כאן מכיר הרבה מאוד נוצרים כדי לעשות סאטירה מנצרות. ומכאן אנחנו מגיעים, בדקה האחרונה שלנו, למסקנות ההיסטוריות. אני רוצה להשתמש בסיפור הזה כדי לשאול כמה היהודים והנוצרים הכירו אחד את השני במאות הראשונות לספירה? תראו כמה סיפור קצר, שעשינו אותו בחצי שעה, מלמד אותי על הידע של היהודים וההתמודדות שלהם עם מסורות נוצריות. הם מכירים את המילה אבנגליון ובשורות ומה היא אומרת, יודעים שהוא חוזר אחרי שלושה ימים, יודעים על הפרשנות בעמוס ועל שני המשמעויות שלו, יודעים על הסיפור הזה של יוחנן והחומץ. כן? זאת אומרת, יש פה המון המון ידע על נצרות, שכדי ליצור את הסיפור המצחיק והמשעשע הזה צריך להכיר. ודבר אחרון, הוויכוח על רוח הקודש ועמוס לא מתרחש בקהילות הנוצריות לפני המאה הרביעית והחמישית לספירה. אז זוכרים ששאלנו בתחילת הסיפור, האם הסיפור הזה משקף ידע על נצרות במאות הראשונות לספירה? לא, יש כאן הוכחה. שמי שמכיר את הסיפור הזה חייב להכיר אותו אחרי המאה הרביעית והחמישית לספירה ולא מוקדם יותר. זאת אומרת, הידע ההיסטורי שהבאנו לסיפור כדי לקרוא אותו ולהבין אותו נכון יותר, בעצם נותן לנו ידע היסטורי קונקרטי על זמן חיבור המסורת התלמודית בתלמוד. אז אם אני מסכמת, מי שמחבר את המסורת הזאת יודע הרבה על נצרות, הוא מוטרד מזה, ואנחנו גם יכולים להגיד שהוא היה לפחות חי אחרי המאה הערבית והחמישית לספירה כדי להכיר את זה. כל אלו עדויות היסטוריות מאוד מאוד חשובות על הקשר, כפי שהוא מתגש... מתבטא בתלמוד, בין היהודים והנוצרים במאות הראשונות לספירה. זאת הייתה דוגמה מספר אחת, בשיעורים הבאים אנחנו נראה עוד כמה דוגמאות, ואז ננסה לראות מה התמונה הכוללת הזו מספרת לנו על היחס לכפירה ועל היחס בין יהודים ונוצרים. במאות הראשונות לספירה, וגם, וזאת שורה אחרונה טובה וחשובה, היא מלמדת אותנו על ההומור, ועל הפולמוס, ועל הסאטירה, ועל הדרכים הספרותיות, שבה חז"ל התמודדו עם הספרות הנוצרית בת הזמן. טוב, דיברתי מהר היום, והרבה חומרים, והרבה, והרבה עומס, אני מקווה שהצלחתם לעקוב וליהנות מהסיפור הזה כמוני. ועכשיו נפנה לשאלות. אתם יודעים שאתם יכולים לשאול אותי שאלות, אז בואו נראה אה, אה, את השאלות ששאלתם. טוב, אה, כיצד, עופר שואל, כיצד ניתן ללמוד מהסיפור על מערכת היחסים עם הנוצרים בבבל? זאת שאלה ממש טובה, עופר, כי בעצם אני לא עוסקת לא במערכת היחסים בין יהודים ונוצרים בבבל, נכון? אני בעצם שואלת על ה... ידע שלהם לגבי נצרות. וגם, אני לא יודעת אם הידע הזה מגיע אליהם מבבל או שהוא מגיע אליהם מהעולם באופן כללי, מהמערב, מהמזרח. אני לא יודעת מאיפה הידע הזה מגיע אליהם. אני בעצם מגלה לראשונה סיפור שלא ידעו קודם שהוא קשור לנצרות, אז אנחנו פותחים אותו לראשונה, מגלים בו ידע על נצרות, ומכאן אנחנו צריכים להתחיל לענות על השאלה שלך. מה זה מלמד אותי על יהודים ונוצרים? בתקופת התלמוד הבבלי. אז אני יכולה להגיד קודם כל שהם ידעו הרבה על נצרות, או שמי שחיבר את הסיפור ידע הרבה על נצרות. איך הוא ידע את זה? כמה אנשים הבינו את הסיפור כשהוא יצר את זה? איך הסיפור הזה התקבל? אני לא יודעת את התשובה לכל השאלות האלה, אני רק יודעת שאם זה בתלמוד, אז מישהו ידע, ומישהו חשב שזה מספיק חשוב כדי לשמר את זה בתלמוד, כדי שאנחנו ב-2022 עדיין נשב ונלמד את זה. יותר מזה אני לא יכולה להגיד, אבל זה כבר הרבה. זאת אומרת, מישהו ידע מספיק כדי ליצור את זה, ומישהו הבין מספיק כדי לשבץ את זה בתלמוד הבבלי. מערכת היחסים, אני רואה כאן גם פולמוסים, כן? זאת אומרת, הם צוחקים על, הברית, על, על העניין הזה של לחזור אחרי שלושה ימים, והם צוחקים על ישו על הצלב. מצד שני, הסיפור הזה של רוח הקודש ופרשנות הפרסוק מעמוס, זה כבר פחות מצחיק, נכון? זה ממש אה, התמודדות עם הטענה, ויש לנו גם מין טוב. יש, הם יודעים שיש נוצרים שמפרשים נכון את הפסוק בעמוס, ובכלל לא היה לנו זמן להיכנס לזה שהמין הזה גם הוא לא רודף בצע, הוא ויתר על כסף כדי לעשות כוס של ברכה. לא הספקנו להגיע לזה בכלל, אבל זה גם מעניין נורא, נכון? הם מציגים את המינים בצורה טובה, או לפחות סוג מסוים של מינים. מה זה אומר? הם ידעו מספיק על נצרות כדי להבחין בין סוגים שונים של נוצרים, יש נוצרים צדיקים ויש נוצרים פחות. כן? אז זה פותח פתח להמון המון שאלות לגבי מערכת היחסים בין היהודים והנוצרים. אז עופר, שאלה מצוינת, התשובה היא, זה מורכב, אנחנו רק מצליחים, מתחילים בעצם לנסות לפתור את הדבר הזה. או, אז הנה, זהבה, ראובן ודוד שואלים ככה, מדוע המין מעדיף את הכוס הברכה על הכסף? למה הרבי מציע? ולמה המין שמח להצעה? והאם העדפת המין השני, את כוס הברכה, מרמזת על תקווה של חז"ל שהמינים יחזרו לנצרות. איזה כיף זהבה, ראובן ודוד ששאלתם, כי זה נותן לי הזדמנות קצת לדבר על הכוס של ברכה שלא הספקתי לדבר בהרצאה עצמה. אז שאלה מצוינת. אני לא יודעת למה המין מעדיף את כוס של ברכה. אני יכולה רק לומר שאם הוא מעדיף אותה על פני הרבה מאוד כסף, סימן שמי שמחבר המסורת התלמודית חושב שיש נוצרים שעושים כוס של ברכה. ואתם יודעים מה? נוצרים עושים כוס של ברכה. יש לנו ממש בסעודת האדון, ביוקריסט, יש לנו ממש כוס של ברכה, שהם מברכים, וזה ממש פאולוס מדבר על זה ממש בביטוי הזה של כוס של ברכה, יש לנו מקבילה כזאת גם בסעודות נוצריות מאוד קדומות, ומי שמספר את הסיפור יודע את זה. ולא רק שהוא יודע שחשוב להם הכוס של הברכה, הוא יודע שזה כל כך חשוב להם שהם יוותרו על כסף. אבל הסיפור הזה של 40 זהובים וניסיון להציע לו כסף בתמורה, יכול להיות שהוא מרמז למשהו אחר. מה אנחנו יודעים על אחד הנוצרים שהציעו לו כסף והוא ויתר? אז יש לנו סיפור בברית החדשה על אחד מתלמידי ישו, יהודה איש קריות, שכאשר, איש קריות, שכאשר הציעו לו 30 חתיכות כסף, הוא הסכים לבגוד בישו תמורת הכסף הזה. אז הסיפור הזה אולי עושה פרודיה לדבר הזה, זה לא 30 כסף אלא 40 זהב, ואפילו לזה הוא אומר לא. הוא מעדיף את הכוס של ברכה, זאת אומרת, הסיפור, גם אם... לא מקבלים את כל הפרשנות שלי לסיפור. הסיפור כשלעצמו אומר, יש כאן מין טוב, כל כך טוב, שהוא מעדיף כוס של ברכה, מאשר כסף רב מאוד מאוד. וזה מרתק בעיניי. קודם כל, סיפור יוצא דופן. אין לנו דברים כאלה בספרות חז"ל, אין מינים טובים, זה לא דבר שקורה, זה אחד הסיפורים היחידאים של הדבר הזה. והוא מודע לזה שיש נוצרים שחשוב להם כוס של ברכה. ולא רק שחשוב להם כוס של ברכה, אלא שה... הסכום של כמה שווה הברכה נקבע על פי בת הכל, על פי אותו מין. זה מדהים. זה, אני מקווה שאתם מבינים כמה אני מתלהבת מהסיפור הזה, ולכן זהבה, ראובן ודוד, כיף ששאלתם. אז אני חושבת שזה לא אומר שהם מקווים שהם יחזרו ליהדות, אלא בדיוק ההפך. שהם מכירים בזה שיש נוצרים שהמצווה חש הזו חשובה להם מאוד. והם משמרים לנו את זה בסיפור, וזה עוד יותר אה, אה, מגניב בעיניי. אה, ש... מישהו בלי שם שואל, אפשר לשמוע שוב את ההסבר על בנפול אויבך בקשר זה, כן עשיתי את זה קצת מהר, תפסת מרובה לא תפסת, יש לי את הבעיה הזאת באופן כללי בחיים, אז טוב ששאלתם ואיזה כיף שיש את השאלות הטובות האלה ב... ושמאפשרות לי להסביר. אז בואו נדבר שנייה על בנפול אויבך. אז ה... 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 כשהמין השני נכנס בדלת, הוא אומר, אויבך לא מצא תשובה ועלה לגג ונפל ומת. עכשיו המילה אויב, היא מילה מקראית, אנחנו לא מוצאים אותה בלשון חז"ל, היא, היא, זה כמו עץ ואילן, כן? עץ זה מילה מקראית ואילן זה מילה של חז"ל וכל uh, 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 משלב של שפה משתמש במילה אחרת. אז אויב זה לא מילה שאנחנו מוצאים אותה בספרות חז"ל, משתמשים במילה שונא במקום. זה אחד המקרים הבודדים שהמילה אויב נמצאת בתוך סיפור ולא בהקשר של ציטוט של, ציטוט של פסוק. וניסיתי לטעון שבעצם זה כן ציטוט של פסוק וזה מין רמז מצחיק כזה של פסוק מאוד מפורסם שמדבר על נפילת אויב. כי מה הם עושים? הוא אומר לו, אויבך נפל. אז אויבך נפל, אז מה אומר הפסוק במשלי? הוא אומר, בנפול אויבך אל תשמח, והוא נכנס ואומר, מבשר טובות, אויבך נפל. יש אויבים שאנחנו שמחים כשהם נופלים. אז אני חושבת שזה מין שוב עוד סאטירה ועוד פולמוס כנגד אויבים מסוימים. איזה כיף ששאלתם, אני לא יודעת אם ירשו לי לקחת עוד שאלה אחת, אנחנו קצת בסוף הזמן, אני רואה שעושים לי פרצופים, כן, יש, יופי, קיבלתי אישור לעוד שאלה. רגע, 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 יוסי שואל, לפי ההסבר שלך, למה רבי שיתף את המין השני בסעודה? אמנם המין השני ניצח בוויכוח פנים נוצרי על רוח הקודש, אבל מבחינת רבי הוא עדיין מין, גם אם הם מסכימים שלא נבראה רוח הקודש. נו, יוסי, אז אני מתחילה הפוך. בסיפור, נכון? אני לא מנסה לשאול מה הספרות הרבנית הייתה צריכה לייצג, אני אומרת, זה מה שהסיפור נותן לי, ומשם אני מתחילה אחורה לנסות להסביר. והסיפור שימר לי ארוחה של רבי, רבי יהודה הנשיא, אימין. אין, אין ארוחות אימינים, אף אחד לא אוכל אימינים, אסור לאכול אימינים, מה פתאום? זה הסיפור היחיד שיש לנו ארוחה כזאת, ומשם אני מתחילה. הוא משתף אותו בארוחה והם אוכלים יחד. זה יוצא דופן בצורה שלא תאמן. מה זה אומר? אני לא יודעת, אבל אני חושבת שזה בא להראות שיש לנו את ה... נכבה לי המסך, אני לא יודעת למה, אבל זה בא להראות שה... אה, נראה לי שרוצים שאני אסיים. זה בא להראות שהקשר שה, שבין היהודים והנוצרים בסיפור הזה, הקבוצה הזו של המין השני, היא קבוצה שרבי רוצה לאכול איתה. רוצה לאכול איתה, חושב שאפשר לאכול איתה, חושב שאפשר לדבר איתה. אז אם אנחנו מדברים על הוויכוח הפנים-נוצרי בין יהודים ונוצרים במאות הראשונות לספירה, במאה הרביעית והחמישית, על הפסוק בעמוס, שעוסק ביצירת רוח הקודש, כן או לא, אז הסיפור הזה שימר לנו את העובדה שיש קבוצה שאיתה אנחנו יכולים לדבר. שהם חשוב להם את הסיפור הזה של ה... של, של רוח... של, של קודם כל כוס של ברכה. בלי, נגיד לא מקבלים שום דבר מהפירוש שלי. יש כאן סיפור שמשמר מין שחשוב לו כוס של ברכה. שכוס של ברכה זה משהו שחשוב, שחשוב לנוצרי למין הזה. אם הפרשנות שלי נכונה לגבי רוח הקודש ויצירת רוח הקודש, אז זה מסביר את זה. זאת אומרת, בתוך העולם הנוצרי, מחבר המסורת התלמודית יודע, יודעת לחלק בין נוצרים טובים ונוצרים רעים. זאת, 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 זה, זה, זה הסיפור. או, oh, חזרתם, איזה כיף. ש ש שאלה אחרונה. חיים שואל, הרצאה עמוקה ומהנגד, תודה רבה רבה על המחמאות, אבל יש מצב, שואל חיים, שהמין השני חוזר בתשובה תוך כדי הסיפור, אנחנו לא רואים את זה בסיפור. זה לא כתוב. אז אפשר לנחש, אבל אז זה לעשות דרשה על הסיפור. אני חושבת שבסיפורי מינים, וזה מקום ממש טוב eh, לעצור בו את ההרצאה של היום, בסיפורי מינים של היום אנחנו eh, eh, בעצם מנסים לקבל את הסיפור כמו שהוא, ולא לנסות להוסיף עליו דברים שאין. והסיפורים האלה מציבים, וטוב, וזה חוזר שוב למה שהתחלנו בו כל הזמן, קבוצה מופרדת ואחרת בשם כופרים, בשם מינים. והיא מופרדת ואחרת, וזה לא נראה שהם חוזרים בתשובה, או מתהפכים, או הופכים להיות אחד משלנו. זה לא מה שהסיפור האלה מנסים לעשות, אלא מנסים לייצר אותם כמשהו מופרד, אבל מורכב. בסיפור הזה יש מין טוב ומין רע. והמין הטוב הוא ממש טוב, כי הוא מוותר על כסף, הוא עושה כושר בכה. והמין הרע הוא ממש רע, כי הוא בנפול אויביך, אנחנו כן שמחים. וזה בשורות טובות, כי הוויכוח התיאולוגי הוא ויכוח נורא נורא חשוב. ואני חושבת שככה צריך להסתכל על הסיפור. כמגע בין יהודים ונוצרים מבחינה תיאולוגית, וככזה, לא כמישהו משתנה ומחליף צד. ודבר אחרון, ובזה נסיים. אני לא חושבת שהסיפורים האלה הם מציאות היסטורית. כי עובדה שהם מספרים על רבי בארץ ישראל במאה השנייה לספירה. אני חושבת שזאת יצירה ספרותית, פולמית, מצחיקה, סאטירית, אני לא יודעת מה איתכם, אבל אותי כל פעם שאני מאמנת את זה, זה מצחיק אותי, וזאת בדיחה בת 1500 שנה. אז מישהו כאן יש לו הומור מצוין, והוא, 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 והוא עושה סאטירה ופולמוס, אה, ספרותי. זאת אומרת, זה לא בא לייצג באמת מפגש בין אנשים, אלא ניסיון של חז"ל להתמודד עם טענות נוצריות בצורה ספרותית. וזה מה שאנחנו מנסים לעשות, לנסות להבין מה הם עשו, ומזה ללמוד משהו. על הקשר בין יהודים ונוצרים במאות הראשונות לספירה והדרך שבה הם חיו זה לצד זה ואיך זה השפיע על כל חברה דתית במקומה ובמיוחד מהצד שלי, מהצד של התלמוד הבבלי. טוב, עבדנו קשה היום. כל הכבוד, אני מקווה שנהנתם ואני נ... ממש מקווה שנראה אתכם מחר בתשע בבוקר להרצאה נוספת. יום טוב לכולם.